לפני שהווידאו מתחיל, בבקשה שימו סאב ולייק פליז. שלום לכולם חברים, איתכם מקסימום 109, והיום איתנו מקסים גיימינג. שלום לכולם. כן חברים, הרבה זמן הוא לא היה בערוץ שלי, אז היום אנחנו משחקים המונג אס. אבל ברובלוקס, אוקיי? כן, זה ברובלוקס. אז זה בקיצור חלק שלישי של המונג אס, אבל רק איפה אתה? הנה אתה. הנה אני כאן. בוא נסתכל לפה. פה אפשר לקחת זה. יואו. זה לקנות. צריך לקנות. מה זה, רובוקס? כן, אבל לא. אוקיי, למה אין פה שום דבר בחינם בלי רובוקס? כן, פשוט. יואו, בוא נסתכל. אנחנו ביחד אנחנו ביחד. אנחנו עכשיו זה האימפוסטרים. אמוקוס. אבל בוא איתי. אנחנו אימפוסטרים ביחד, אחי. אנחנו ביחד האימפוסטרים. כן, אנחנו ביחד. כן. רגע, נסתכל אם אין פה אף אחד. יש פה. אל תהרוג אותה. בוא נהיה תמיד ביחד. יאללה, בוא. אין לי כזה הרבה אינטרנט. אני אהרוג את מישהו בינתיים. שם עושים את הזה מהר. נסתכל. רוצה להרוג. אין פה מישהו להרוג. אוקיי. אני הרגת מישהו? הנה, הרגתי מישהו. אז תלך עכשיו זה שלא ידעו שזה אתה. יש פה שניים. הרגת מישהו? הנה אתה. יואו, מישהו מצא שזה. אוקיי, בוא נסתכל. בזה. בוא נסתכל. Claim it's yellow. אחי, חושב שזה אתה. אוקיי. נו, כתבתי. נו. He is coming of cafeteria. בן אדם, אני חושב שאתה לא יודע אנגלית. אתה בכלל בבית ספר מטומטם אחד, אתה מבין מה הם אומרים? רגע, shut up. And איזה דביל. And the dead body has... הנה, הבן אדם הזה יודע אנגלית, לא כמו אתה, באמת, אחי. מה קורה איתך? למה אתה בכלל בבית ספר? סקיפ. או שעל הכחול. על הכחול. אחי, בבקשה, תעזוב אותי. No, it's not me. לא, אחי, כולם עליך. יובני. Jester was an imposter. אחי, אל תעשה את עצמך בריטני. אתה בכלל לא יודע אנגלית, יא מטומטם. אימפוסטר, למה בחרו דווקא אותי? למה? כי ככה ילד, ככה, זה החיים. אני אלך לפה כאילו כלום לא קרה. איזה חוצפנים, אין להם לב. כן, יודע. אבל אתה היית... אתה רואה אותי? אני מאמין בך, קדימה. אני אנסה, אחי. תנצח את כולם בשבילי. מנצחים פה. יאללה בוא. רגע, כן. מה? לעזאזל זה? It's
איזה שקרנים. שקרנים. ביי ביי ילו. It's purple. It's purple. פרפל. לא, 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 לא אותי. It's purple. Purple is you. Yeah, אף No one No was ejected. אף אחד, זה טוב. אוקיי, בסדר. די קקיה. יו, עוד שנייה מנצחים, אני צריך משהו לעשות כזה, אני אעשה, אסתכל. הנה, יש כאן את הירוק. איפה? הנה, כאן, בגלל יכולת להרוג אותו. יש פה את חולים כאן. ננסה את זה, עוד מעט, כולם עוד מעט הם מנצחים. למה עזבת אותי? פקלטו, אלא פק. אבל העיקר שהרגתי. או, מישהו זה. העיקר שהרגתי את השחור. What? What? It's not me. פינק. Fuck you. You really shut up. I'm not an imposter. לא, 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 אחי. הפסדנו. לא. עכשיו לא להסתכל לאף אחד, אחי. לא, זה לא. נו מה. במשחק הראשון אנחנו מפסידים. שקרנים. כיף לי. שמנים, נוכלים. מטומטמים אני. כמר. אוקיי. שמנים, מסריחים, נוכלים. או אפשר לעשות את זה, תסתכל. אפשר לעשות את זה. למה אין לי מזל? בוא נסתכל. למה באמונגס אני תמיד רק מפסיד? על מה? למה שתעשו לי דבר כזה? ויגי. יו אחי אני. יו עוד אחד. כמה יש פה? אני מפחד. ויגי. אני מפחד. איזה... ביגי, אל תפחד אותי. לא, ביגי, די. ויגי. די, אחי. ביגי. אוקיי. אתה מי? אתה כחולים? אני הכחולים ואתה? גם אני. אוקיי. יאללה, בוא נעשה... בוא נעשה משימות. משימות, אני רואה. אני אלך יש לי פה משימה. המשימה עושים ככה. אוקיי. יופי. עשיתי את המשימה, אני אסתכל על משימות. מה יש לי שם משימות? אוקיי.
כזה. חזקה. אוי! או מישהו, הגופה ירוקה מת. הוא כזה... How is this? It's not me. Why are you doing? What? It's black. Black is you? לא טוב. Black, this is no good. Black is... מעניין מי זה יהיה. This is black and no way. כן, כולם אמרו שזה השחור. למה השחור חושב שזה אני? יואו, אתה כזה... למה אף אחד לא יצאנו, באמת? יואו, אחי. יכולתם להוציא את השחור. מה רע בלהוציא את השחור? השחור הזה, הנה, השחור שלך? איך קוראים לו? קוראים לה בוני. בוני הוא רב עם בוגי בוגי. פעם פעם, let's go בדי בדי. אני צריך לעשות את זה. פום, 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 פיו, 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 פיו. יס, עשיתי. צריך לעשות את הכל. בוא ננסה לעשות את הכל. ויותר יוד. מה אתם עכשיו פה רבים? יואו, אל תריבו פה. מה הם עכשיו עושים פה? It's close the night. עדיין לא העיפו את השחור. למה? לא העיפו את השחור. יואו, אחי, מה? סליחה? יואו. אני חושב יהיה עם 3 משחקים וזהו. אוקיי? יואו, אחי, תירגע, יואו, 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 יואו! תעיפו את השחור, אני אומר לכם. הלבן נגד השחור. אחי, בוגי נהיה שמן. כן. פעם האחרונה מה הוא עכשיו פה? מה הוא משהו זה? כמו הברווז הזה. מה הוא עושה? מי זה? מי זה טוב? מה בוגי עושה? יופי, כל הזמן שזה השחור. כן, תעיפו את השחור הזה. yes, this. יש, העיפו אותו. היידה. הוא לא היה. אני חושב שזה לבן. לא, זה לא הוא. אז אני חושב שזה הלבן. אני גם חושב, אם אתה It's חושב a clown. ככה, אז אני גם חושב ככה. אוקיי, יאללה. יש פה 3 משחקים או 2. אחי, בוא, שלום. יש לי, אני יודע... עוד פעם גופה. בוגי! מה אתה... ביגי. בוגי, איזה... מריח את זה שלך? לא תריח את שלי, אחי. אחי, תריח את שלי. למה? מה הוא עושה? מה הוא עושה? יואו, אחי! תירג... יש פה טלטול במוח. דן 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 דן. הבן אדם הזה מסתכל עליי, אם אתם רואים אותו, זה קוראים לו... רגע, לא חושב שאתם רואים אותו, הנה הוא. קוראים לו בוגי. כן, מה אמרנו שם? ווייט ווייט. אוקיי, זה ווייט, מה עוד? אוקיי. יש, העיפו את הלבן. כן, זה הלבן היה. אוי, אוהבנו עם פוסטר אחד. כן, זה טוב. יש לנו עוד אחד. אחי, הבוגי שלך מפחיד אותי. אני יודע. בוגי, בוגי, בא. אני יכול להסתכל בזה. תסתכל. מצלמות. כן. רואים אותי? כן, הנה כן, כן, הנה. אני. אני לא מאמין.
אולי אני בינתיים מסתכל, אולי אני רואה מישהו. זהו. לא, אני לא רואה. צריכים לעשות- יואו, ראית את מי? לא, אחי, באחר, אני פה, כן, אני פה. הנה, אני. ואני צריך לעשות עכשיו את המשימות. אוקיי, תעשי את המשימה. אוקיי, אם נעשה את המשימות אנחנו הפסדנו, הלך עלינו. אני גם נלך. מה קרה? העיפו אותי מהמשחק בלי שום סיבה. יואו. אוקיי, יואו, אבל הם ניצחו. אז חברים, איתכם היה... רגע, חכה, לא עוד. אז חברים, אם היה לכם כיף, שימו לייק, ואל תשכחו לשים סאב, אנחנו רוצים להגיע ל100 סאבים. כן, אחי. וזה כאן היה גם מקסים גיימינג. כן, חברים. אז איתכם היה מקסימום 109 ומקסים גיימינג, אז יאללה, ביי! ניו, שימו סאב!